זאת העונה הראשונה שלי בתזמורת, עונה מאוד משמחת, אני באמת מאוד מאוד מאושר לנגן כאן. יש חבורה נהדרת של מוזיקאים, של חברים, של אנשים, ואני פשוט מאושר לסיים את העונה הזאת ולהמשיך הלאה. מהי מוזיקה? אז מוזיקה כמובן היא שפה ללא מילים, היא צבעים בצלילים, אבל יותר מזה, עבורי מוזיקה היא הזדמנות ליצור יחד עם אנשים אחרים, להכיר את האנשים לעומק, להתחבר אליהם דרך המוזיקה, ואני עדיין לומד מהי מוזיקה כל הזמן. זאת אומרת, זה לא משהו שאתה לומד ויודע, אלא אתה חי אותו.